השני ישודר הרעיון החושפני שלי לגבי חזרתי בתשובה. אני יודע. טוב נשמה, מתחילים. תודה. בסדר? אני כבר... אקשן. אני כבר... אמרתי אקשן. טוב, להתראות. ערב טוב לכם. אנחנו עוצרים את המופע כדי להעביר לכם תוכנית מיוחדת של קולבוטק שיקרא מחזור נ"א באוסטרובסקי. הערב נחשוף את המחדלים, הסקנדלים, הסיפורים השערורתיים והקומבינות, שזה לא חרוז אבל זאת מילה שאני אוהב להשתמש בה, קומבינות. לפני שנעבור לתחקיר המרכזי, נספר לכם על בנות מגמת המחול המשקיעות ימים ולילות בחזרות אשר הופתעו לגלות בוקר אחד שיש להם מתחרים רציניים שמאיימים לתפוס את מקומם. מערכת קולבוטק גאה לחשוף את המתחרים המסתוריים שינסו להרשים אתכם בקטע הריקוד מהפנט. שימו לב! כפי שראיתם, בנות המחול יכולות להירגע, שהרי למתחרים שלהם רגליים שמאליות ואפילו שפגט הם אינם יכולים לבצע. וכעת לתחקיר המרכזי. תחקיר קולבוטק חושף שערוריה באוסטרובסקי. לא, לא מדובר במכירת סנדוויץ' במקפיטריה עם מוצרלה ואפילו לא בחיידקי הסלמונלה. מדובר בתופעה הידועה לשמצה. המסיבות והאפטר פארטיז. כן, מחזור נ"א ידוע במסיבות שלו, ויש שמועות שבמסיבות הללו התלמידים חוגגים, שותים ומתהוללים. והאומנם כך הדבר? המצלמה הנסתרת של קולבוטק חשפה את הסיפור האמיתי. אני מזהיר מראש, התמונות לא קלות לצפייה, הן אפילו כבדות. שימו לב לתחקיר המלא. קטסטרופה! כפי שראיתם, השמועות הזדוניות הוצאו מהקשרם. בסך הכל מדובר בילדים טובים שמשחקים בטאקי. מהנהלת המסיבות נמסר בתגובה, ואני מצטט: אין הנהלה למסיבות. על החתום, הנהלת המסיבות. עוד הם הוסיפו שהמסיבות תורמות להווי השכבתי ויוצרות זוגות חדשים בשכבה שמיד תראו על הבמה. אם כן, המסקנה: אל תאמינו לכל מה שמאכילים אתכם. תודה רבה שצפיתם בנו, היו בריאים והיזהרו מקומבינות, לילה טוב.